תחילה למצפה רמון. בספטמבר 2012 החלו 19 צעירים ללמוד במכינה הקדם צבאית. כמעט כולם בעלי תיקים פליליים. השהייה במכינה דחתה בעבורם את הגיוס בכחצי שנה. מדובר בחבר'ה שהבינו שהם רוצים שינוי ממשי, ושהצבא יאפשר להם לסגור את התיקים בטרם התגייסו. בארץ יש 3 מכינות דומות לנוער מפריפריה גיאוגרפית וכלכלית, אבל זו כנראה המכינה היחידה שהכל בה ניתן חינם, אלא שגם היא תלויה עתה במימון לשנה הבאה. הנה הסיפור של המכינה על שם רב-אלוף רפאל איתן, הכתבה של יפעת קידר, תחקיר הדס כהן, מצפה רמון מצפה לשינוי. במבט ראשון נראה שזו עוד אחת מתוך 40 מכינות הקדם צבאיות שמכשירה קבוצת נערים לשירות בצה"ל. אבל הקבוצה הזאת הגיעה מסביבה קצת אחרת. יאללה, צאו! בפריפריה חברתית וכלכלית, שבה אין מודעות, אין סביבה תומכת, אין תקווה. מקס הגיע למכינה עם 2 תיקים פליליים פתוחים. כאן הוא מקווה לשנות כיוון ולעלות על מסלול טוב יותר. נגיד, יש לך עבר, אז יש לך משהו מושך אותך. משהו מושך אותך להסתבך, ומשהו כאילו גורם לך לעשות דברים שטותיים, אבל צריך לעצור את עצמך מתישהו. אליפעל, מקהילת העברים בדימונה, הגיע ממשפחה מרובת ילדים, בת 8 אחים. היו זמנים שקשה. זמנים קשים. כל החברים שלי תקועים שם, ואני לא רוצה להיות שם. אם הייתי נשאר שם, היה יכול להגיע למקומות לא טובים. היית קרוב לשם? למקומות הלא טובים? כן. מי משוגע? אני משוגע! לא, מי משוגע? אני משוגע! במשך חצי שנה הצטרכו 19 נערים שכמה מהם מעולם לא ידעו מהי מחויבות, משמעת או מסוגלות, ללמוד, לעבור הכנה פיזית ומנטלית לקראת השירות הצבאי, לסגור את התיקים הפליליים ולהעניק שעות עבודה למען הציבור. אז מנקים פה, ואז מנקים את הניילונים. אני רוצה להיות לוחם בהנדסה קרבית. זה החלום שלי מגיל 14. מקווה להגשים אותו. צה"ל לא יגייס אותם אם התיקים הפליליים יישארו פתוחים. עורך דין דרגי? שלום, כן. אהלן, מדבר מושיק וולף, ראש המכינה של עודד מעניינים. בסדר, מושיק. תספר לי רגע איפה אנחנו עומדים מבחינת הדיונים המשפטיים, מבחינת התיק שלו, ואיך אנחנו בסופו של יום מגייסים אותו. במכינה יש לנו חבר'ה עם עבר פלילי עשיר, עם בעיות אדירות בבית, עם הון תרבותי כמעט שלא קיים. משפחה שכמעט ולא קיימת, לרבים אין אבא, אין דמויות מופת. מקס בא ממשפחה כזאת. הוא גדל בפנימייה, הסתבך עם החוק, הוא עבר לכפר הנוער הטיפולי קדמה. זה בתקופת קדמה, עם כל החבר'ה. איזה מין ילד היית? וואי, בלגניסט, שווה, אבל עושה רק שטויות. לא חושב, עושה, רק עושה. אמו של מקס עלתה איתו מתשכן כשהיה בן 2. כיום מגרושה מגדלת לבדה את מקס ואת אחיו, ובעוד חודש היא צפויה ללדת. למקס תהיה עוד אחות. הקשר עם אביו כמעט נותק, והוא שנים מחוץ לתמונה. התמונה הזאת, אני אימא צעירה, אני כאן בת 18 ומקסימום 2, זה בדיוק לפני עלייה. לפני עלייה לארץ, כן. זה הבן הבכור שלך. נכון. הראשון, האהוב, כולם אני אוהבת אותו דבר, אבל זה לא סתם הוא דומה לי, 2 טיפות מים. כאן הוא בן 3, ליצן העצוב. הכי קשה לי היה שהתגרשתי בפעם הראשונה, שנשארתי עם 2 ילדים. היה לי בן 1.5 שנה והיה לי מקסימום בן 6. זה הכי קשה היה לי בחיים. הכי קשה שיש. שאין לך לאן ללכת, כשפותחים לך דלת עם 2 ילדים ואומרים, לכם מפה. היה לי רק אפשרות אחת, הייתי במקלט נשים מוכות, הייתי שם חודש. אחרי זה חזרתי לבעלי עוד פעם, נתתי לו הזדמנות. ועוד פעם אחרי חודש נכנסתי לאותו מקום.
אולי זה שבר לו את החיים. אולי בגלל זה הוא התחיל קצת. החיים לא נכונים. סיגריות לפני זמן. אלימות במשפחה, כי הוא ראה את זה מול אבא שלו. כאן זה היה המקום שהיינו יושבים פה כל החבר'ה, היינו מתאספים, ימי שישי. פה המדרגות האלה, כאן זה המקום, וכאן כל הילדות שלי עברה. מתי הייתה הפעם הראשונה שגנבת משהו? אני חושב שזה היה בשכונה הזאת. זה היה האופניים. האופניים שהיו לי, זה היה האופניים שאני לקחתי, אני וחבר שלי טיילנו, והחלטנו שאנחנו נכנסים שם על הבית, ולוקחים אופניים. ולקחנו אותם, וזהו. זה היה, כן, תפסו אותי, וזה היה הפשע הראשון שלי. פשע לא מוצלח אמנם, אבל עדיין. אחרי הפשע הראשון הגיעו גם פשעים נוספים. כשהגיע למכינה היה מעורב בשתי תקריות אלימות. המטרה שלו היא לקחת את חייו בידיו וגם ללמוד לשלוט על פרצי הזעם שלו. טוב, יאללה, אמא, אני נוסע. כבר זמן עבר כל כך מהר. כן, יאללה. יש פה חניכים שהם היחידים מכל המשפחה שלהם שמתגייסים לצה"ל. יש פה חניכים שהם לא מכירים חברים שמתגייסים לצה"ל, כי כולם לא מתגייסים. ואולי זו הסיבה שהם עכשיו רוצים לעשות שינוי ושיפור. זו הסיבה שהם פה, כי אני רוצה להיות יותר מאח שלי שלא יתגייס. אני רוצה להיות יותר מהחברים. אני רוצה להביא גאווה לאמא, כי אף אחד מהילדים לא יתגייס לצה"ל. אני רוצה להגיע עם מדים לבית ספר שלי, כי אף אחד מהשכבה לא מתגייס שם. $50,000 עולה החזקתו של כל נער בתנאי פנימייה. אבל המדינה עדיין לא מכירה בצורך שלה לסייע בתקצוב הפרויקט משיקולים טכניים. החניכים לא משלמים כלום. אין ביכולתם, אין ביכולת המשפחות שלהם, ואם זה לא היה חינם הם לא היו כאן. מרבית הפעילים מתנדבים, הכספים מגויסים באמצעות תרומות. מוזר שאף אחד לא עושה את החישוב ש$50,000 הם הרבה פחות מ$100,000 שהרשויות יידרשו להשקיע מקצת הנערים שעתידים להידרדר אם לא יתחזקו וישתקמו. שינת בדד, שינה בלי סקש. הנה יניב, ישן כמו גבר. הם למדו לבשל בשטח, הם למדו לישון בשטח, הם למדו ללכת עם ציוד על הגב. ותוך כדי הפעילות הזאת צפו מלא קשיים. המשימות והאתגרים מציפים קשיים גם ליהב, שמגיע למכינה מסיבות אחרות, ואינן על רקע פלילי. אני אוהב לטייל לבד, בגלל זה אני מחכה עד שהם ילכו. אני סובל מהקטע של הקבוצה, וזה לא רק במכינה, זה בכלל. בשטח שאין את האפשרות לברוח לאזור המוכר, צריך לפתור את הבעיות במקום. איפה אתה הולך? בוא. איפה תלך? בוא. הלכת כל הדרך הזה, עכשיו אתה חוזר? בוא, שלא יכול ללכת. אתה לא הולך חזור עכשיו. אנחנו לא יכולים לקחת אותם בכוח, אנחנו לא רוצים לקחת אותם בכוח, הם בכלל לא נמצאים, הם נמצאים במכינה מרצונם החופשי, ולכן אין פה שום הכרח. אנחנו מנסים לגעת במקום הזה שכדאי לכם להיות פה, כדאי לכם לעשות את מה שאנחנו עושים, כי תגיעו לגיוס ובכלל לחיים עם מיומנויות חדשות שאתם לא מכירים על עצמכם. מה למדת על עצמך פה? שיש דברים שאני חשבתי שהם בלתי אפשריים והם כן אפשריים, ואחרי כמה זמן הם אפילו נעשים קלים. גם אליפל גילה שמה שנראה בלתי אפשרי, בעבודה קשה יקנה לו הזדמנות. כשהגיע לכאן, היה בצומת. או להידרדר עם חבריו, או להגשים חלום,
ולהתגייס לאחת הסיירות. כשראיתי את כל החברים שלי ואיך הם נראים ומה הם עושים, אמרתי שאני לא רוצה להיות ככה. חבר'ה, יצאו שנייה. שנייה. בואו, תצמצמו אלינו רגע. לא, כולו. מה גילית על עצמך פה? פה, שיש לי יכולות להנהיג, יכולות להשפיע לרעה וגם לטובה. כשהייתי בבית, הייתי משפיע לרעה. וכשהגעת למכינה, אני דווקא משפיע לטובה. איפה היה הרגע שבו היה לך הכי קשה בזמן הזה? שאמרת, אני עוד שנייה מרים ידיים. לא רוצה יותר. זה היה בהתחלה. חודשיים אחרי המכינה. פשוט הייתי עצבני כל הזמן. לא יודע, הכל פשוט לא התחבר לי. המצב בבית היה לו משהו, לא הייתי שם לעזור. אני במכינה, כאילו, אין לי אפשרות לעזור, אין לי זמן. היה קשה, אבל בכל זאת זה קשה לבחור. וצריך לעשות את הבחירה הנכונה בקטע הזה. ונראה, עוד כמה חודשים אני יודע אם הבחירה שלי הייתה טובה. התהליכים שקורים פה הם מדהימים, גם בהיבט הפיזי. אני טוען שהם משתנים בפנים. הם פתאום כולם מגולחים, פתאום מפסיקים לעשן, פתאום מתחילים לקרוא ספר. אם יש מים בגב, זכינו. אנחנו מרביצים ספרינט, זה 4 קילומטר, אנחנו נלך אותם מהר, נגיע לגב, נשחה ונהנה שמה, ונתחיל לחשוב איך חוזרים. השורה התחתונה שקורים פה דברים מדהימים איתם בתקופה מאוד קצרה, כי יכול להיות, וזה מה שאני חושב, הם מרגישים שזה המאני טיים שלהם. הם מרגישים שזו הזדמנות שניתנה להם בחינם. רק תיקחו. חודשיים חלפו. תיק אחד נשאר פתוח, עתידו הצבאי של מקס עדיין לא ידוע. מקס, מאז השיחה האחרונה, איפה אתה, באופן אישי, עומד רגע לפני שאנחנו מתחילים את הספרינט לסיום המכינה? קודם כל, כמה מהמטרות עוד לא השגתי. כן. אבל... מה היו המטרות מלכתחילה? קודם כל, מנטלי. לעבוד על עצמי מנטלית, כי אני מוותר לעצמי מהר. גם בעצבים. מה זה אומר? הייתה לך מטרה להתמודד עם העצבים? גם, כן. ואני חושב שאני עכשיו בשיפור של כל זה. איפה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי בסדנת הישרדות 2, מה שהיה. מה היה שם? תזכיר לי. ביום הראשון שהגענו, סיימנו, הלכנו לישון, בבוקר השני קמנו, החבר מהחוליה שלי לא רצה להמשיך ללכת. וזה תקע אותנו, והייתי עצבני, הייתי שנייה מלזרוק את הדברים וללכת. למה לא עשית את זה? כי, לא יודע, משהו בפנים נותן לי, כאילו, אמרתי, אני חייב להמשיך את זה, במיוחד, כאילו, לא לתקוע, אם אני אלך, גם החבר'ה של כל השאר יתקעו. מה, הרגשת אחריות? כן, משהו כזה. מבחינה משפטית כרגע אנחנו עומדים על... במצב שבו יש לנו תיק אחד שנסגר, ותיק אחד שהוא כרגע בהולד, כלומר באיזשהו תהליך. אוקיי? כלומר, המשימה שלי כרגע זה ליצור קשר עם הפרקליטות. יש לנו שלץ שצריך לבצע. עוד כמה שעות נשארו לך? מתוך 50, נשאר לי עוד 9. 41 עשיתי. נשארו 9 שעות עבודה למען הציבור. אתה עושה את זה אצל הקשישים, נכון? כן. אוקיי? ואז יש לנו סגירת תיק, שלץ סומן וי, ונותר לנו בעצם להתגייס לצה"ל. כן. אני לא מאמין שזה קורה, כאילו לא חשבתי שאני אתגייס, חשבתי שעד עכשיו אני אעבוד ו... זה עדיין לא קרה, אבל אז אנחנו בדרך הנכונה, אנחנו בתהליך. אף אחד לא ילך לחפש. יאללה, מתי אפשר לעלות? אתה לא עושה? אתה נראה לי לחשוב. אני לא חושב. הוא פוחד, הוא לא לחשוב. כל הפן הפיזי, המסעות שאנחנו עוברים, כל ההישרדות שאנחנו עוברים וכדומה, הכל מתמקד לכיוון התחושת מסוגלות.
חשש מזה שאני אפול, נכון? הכל יכול להיות אחר. נו, אני לא רוצה. שלח לך לאט נשמה, זה שום דבר. זה שום דבר, תתגבר על השטויות האלה, ראית איזה ילדים עשו את זה, שים שתי ידיים על השחור. לא, אני רק ככה. נשמה, אני רק מחזיק אותך, לא תהיה בטוח, אני לא אשלח אותך, בסדר? לא רוצה. עזוב את הכבל למעלה. עזוב, אני יש מפחד, עזוב. וואו, איזה קוד. תן לי משקל. יאללה, רצית לישון כמו שרצית. אני יש מפחד מהחרא הזה. עבר בתור למעלה. איזה כיף זה. אני עכשיו מטפס על הר, ואני לא בטוח או לא חושב שאני יכול לעשות את זה, אני עושה את זה, ומסתכל אחורה ואומר וואו. בעבר לא יכולתי אפילו לעשות שתי צעדים בלי להתנשף. זהו, השלמנו טעות. אני כל פעם אומר אני רוצה להפסיק, אבל אני נלחם בזה. ממשיך. זה קשה. 4 חודשים חלפו. במקביל לאימונים הפיזיים והמנטליים, חניכי המכינה יוצאים לסדרות חינוך ברחבי הארץ. הסגול זה מדינה פלסטינאית, זה מה שהם קיבלו. מה שאנחנו קיבלנו זה הירוק. יאללה, למקומות! תיקון! בכל שחולף הזמן, מטרות ומשימות שנראו בלתי ניתנות להשגה, כמו ריצת ניווט בשעת בוקר מוקדמת, הופכות לעניין שבשגרה. מה יהיה איתם בצבא? אני לא יודע. מה קורה כשאנחנו, הצוות, שכבר לא נהיה שם להכיל וללטף ולחבק ולתת את השיחת מוטיבציה כשקשה, אנחנו משתדלים להטמיע בהם את היכולות, את הנקודות שמהם הם ישבו את הכוח, ולמעשה לשאוף לתת להם חכות ולא דגים. דגים זה לחלשים. דניס ומקסים. יאללה! יפה מאוד. מה הכלי החקלאי? הלוחמים, איך קוראים לזה עכשיו? שוקת. יפה מאוד. פגשת את מקס פעם ראשונה לפני 4 חודשים, ומה הוא השתנה מאז? הוא אז היה בטטה, עכשיו הוא רץ מהר. מה זה? עדיין בטטה אבל. עדיין בטטה. בזמן הזה שבו מרבית החניכים עדיין לא יודעים מה צופן להם העתיד, אליפל מוזמן ליום סיירות ועובר אותו בהצלחה. אנחנו עכשיו בסדרת תוכן ביהודה ושומרון. המבדקים, הפסיכוטכני והבדיקות הרפואיות הם במהלך הסדרה. שלחנו אותו היום בבוקר מחברון בטרמפ ישר לתל השומר. במחסום בתרקומיה עוצרים אותו. עכשיו האיש עברי, כן, מהעברים בדימונה, אין לו אזרחות, יש לו תושבות קבע. במסוף של החיילים הוא לא רשאי לעבור, והיה לנו שם חצי שעה 40 דקות של טלפונים עם כל העולם ואשתו, כדי שיאפשרו לו לעבור למבדקים לסיירת מטכ"ל. 5 חודשים חלפו. בחודש האחרון שנותר, מקס מתמודד עם הפרידה ממסגרת תומכת, עם הפחדים מהסוף, מחוסר הוודאות, וחרדות מהצפוי מתחילות לצוף. מעניינים, איך היה טיול? בסדר גמור. כן? כן. יופי, תשמע, הייתי היום בתל השומר בפגישה, ודיברנו גם עליך, וסיפרתי לו את הסיפור ככה בגדול, נכנסנו למחשב, והוא באמת ראה שיש סך הכל אתה כבר חייל, רשום כחייל, עדיין הקטע הזה של התיק השני, שהוא צריך להיסגר, זה עניין בירוקרטי, כלומר זה עניין טכני, וטכני אנחנו מעיפים את זה, זה עניין של זמן, נראה לי שאפשר לברך על המוגמר, אבל יש עוד תקופה להשקיע, לתת עד הסוף, להיות הכי טוב שאפשר, לא ליפול בקטנות, להתעסק במנוע של האוטו הזה ולא בצבע שלו, וכל הזמן להסתכל קדימה, לדחוף קדימה, כל הזמן. יאללה, בהצלחה. בוקר טוב לכל המתגייסים, מי שעדיין לא נרשם מתבקש להגיע עם תעודת זהות לחלון הקבלה. תודה. 6 חודשים לאחר קו הזינוק, המתגייס הראשון מגיע לגמר, או שאולי זו נקודת ההתחלה. קיבלנו אותו באהבה גדולה, וחצי שנה אחרי זה הוא התחיל את המכינה, ועכשיו בדיוק יום השנה לרעיון קבלה הוא מתגייס לצה"ל לגולני. סגירת מעגל מטורפת, מרגשת, אני חושב שאני יותר מתרגש ממנו. הוא מוכן, אני לא. זה התקדה שלך, שומר אותו ולא לפתוח, בסדר? עד שיבקשו. מספר אישי. פה אתה אזרח ופה אתה חייל.
פה הם חוטפים אותי, אני יודע. אליפל מתגייס ליחידה קרבית. עוד שבועות אחדים יעבור גיבוש לסיירת מטכ"ל. It's a big step בחיים. אני מוכן לזה. אני שמח שאני מוכן לזה. He's the first out of 8 children. So, we're excited. אני אימא בת 42. אני סבתא בת 83. אני אבא אביאל בן 45. אני הנסיך. אני כל הזמן אמרתי לעצמי שאנחנו יכולים להביא אותו לשוקת, אנחנו לא יכולים להביא אותו יותר מזה. ועכשיו הכל תלוי בו. מקווה שהוא ייקח חלק מהדברים שהוא עבר איתנו ובכלל, ונצליח להתגבר על כל מה שעומד בפניו. והוא יצליח, הוא יצליח. בינתיים, מקס ממתין לתשובות מהוועדה הצה"לית, ומקווה להתגייס בקרוב ליחידה קרבית, ובכך להגשים חלום. בשנה הקרובה ייפתח מחזור חדש במכינה במצפה רמון, ו40 חניכים כבר נמצאים בהליכי סינון וביקורי בית. הכרה של משרד הביטחון בהצלחת המכינה תביא אולי גם למימון הפרויקט הייחודי. משרד הביטחון מסר לנו בתגובה כי הוא התרשם מהרצינות והיעדים שהוצגו לפניו, אך עם זאת לא בשלו התנאים לאישור הקמתה של אשר רוח בו כמכינה קדם צבאית. איננו מוצאים לנכון לחשוף מיוזמתנו את הנתונים על חוסנה הכלכלי כפי שהוצגו לפנינו. הסיבות המלאות להי הכרתה כמכינה נמסרו לאנשי אשר רוח בו. כך תגובת משרד הביטחון, ואנחנו שואלים, האם גם הנושא הזה הוא עניין של בעיות תקציב? עכשיו אנחנו חוזרים לשנת 1967, מלחמת ששת הימים. קיבוץ דן שעל גבול הלבנון לרגלי החרמון